אהלן זיו, מזל טוב, עד 120, הרבה הצלחה, בריאות, אושר, לחברך הטוב, נתי בבג'נות. זיו, מזל טוב עד 120, תצליח בכל מה שתעשה, והרבה מסיבות, ובחורות. זיו, רציתי לאחל לך מזל טוב, אושר ובריאות, וסטיירת עוד זיו שאני מכיר. לזיו היקר, מזל טוב ליום הולדתך, שיהיה לך חיים טובים, כיף, חלק אימא. זיו האכפתי והמקסים, אני מאחל מזל טוב, אושר ובריאות בחיים והרבה הצלחה. בהמשך שירותך הצבאי, מאחל חברך הטוב לירון. זיו, מזל טוב עד 120, 21 זה אחלה גיל, מאחל לך כל מה שאתה רוצה ושואף לעצמך, אוהב אותך. חלומות תתגשמו אם נחגוג